היום אני אראה לכם איך להתקין את אפליקציית זום בטלפון, ואני מדגימה על טלפון אנדרואיד. אז כדי להוריד ולהתקין את האפליקציה בטלפון, אנחנו נכנסים לגוגל פליי. מכאן אנחנו מורידים ומתקינים את כל האפליקציות. וכאן בגוגל פליי כותבים למעלה בתיבת החיפוש זום באנגלית. ממש כמו שכתבתי כאן למעלה, ולוחצים על חיפוש. ואז תקבלו את התוצאה הזאת, Zoom Cloud Meetings, ותלחצו על הכפתור הירוק על ההתקנה. כאן אפשר לראות שההתקנה מתבצעת, ופשוט מחכים בסבלנות. אחרי שהאפליקציה מותקנת, יש לנו כאן סימן של וי וכתוב לנו מותקן. בשלב הזה אפשר לפתוח אותה ישירות מכאן, או ללחוץ על החץ למעלה עד שחוזרים למסך הראשי. סיימנו את השלב של ההתקנה. בואו נלחץ על האפליקציה ונפתח אותה. זה המסך שמקבלים כשפותחים אותה בפעם הראשונה. הכפתור הכחול מאפשר לנו להצטרף לפגישה. וכאן למטה בצד שמאל יש לנו אפשרות להירשם, אם אין לנו שם משתמש, אם עדיין לא נרשמנו לתוכנה, אבל אם כבר השתמשתם בתוכנה, אם כבר למשל הפעלתם אותה במחשב, אז כבר נרשמתם. אז אתם צריכים ללחוץ כאן בצד ימין, כדי להיכנס עם הפרטים שלכם. כרגע אני אלחץ כאן על sign in ואני אתחבר עם הפרטים שלי. ואני אסמן כאן גוגל, כי אני רוצה להתחבר עם פרטי הגוגל שלי, שאיתם התחברתי גם לתוכנת זום במחשב. אז כאן אני מקלידה את המייל שלי ואת הסיסמה שלי בגוגל, בג'ימל, ואחרי שמקלידים את הפרטים, מגיעים למסך הזה. כאן אומרים לנו שהתוכנה אמורה להיפתח באופן אוטומטי. אני אישית חיכיתי כמה דקות ולא קרה כלום. אז אם לא קורה כלום, פשוט לוחצים כאן, איפה שסימנתי באדום, כדי לפתוח את התוכנה בעצמכם. ואחרי שהתוכנה נפתחת, מגיעים לכאן. זה המסך הראשי. אם ראיתם את הסרטון שעשיתי על תוכנת זום במחשב, זה דומה מאוד, וכדאי לכם לראות את זה כדי להבין יותר טוב את כל הדברים כאן. הקישור יהיה למטה בתיאור. אני אעשה כאן איזושהי סקירה כללית, אני לא אכנס לכל הפרטים, אבל נעבור על הדברים העיקריים. כאן למעלה, בחלק העליון, יש לנו את הכפתורים העיקריים. יש לנו את הכפתור הכתום, שמאפשר לנו לעשות פגישה חדשה. יש לנו את הכפתור של הפלוס, כפתור join, שאנחנו יכולים להצטרף לפגישה קיימת, לפגישה של מישהו אחר. אנחנו יכולים גם לתזמן פגישה, לקבוע בעצמנו פגישה שתהיה בעתיד, ממש לקבוע יום ושעה, ואנחנו יכולים לשתף את המסך שלנו תוך כדי פגישה. זאת יכולה להיות פגישה שאנחנו עושים, או פגישה שאנחנו מצטרפים אליה. ואנחנו רוצים לשתף עם האנשים האחרים את המסך שלנו. בכל השטח המרכזי יש לנו כאן את כל הנושא של הצ'אט ואנשי הקשר. וכאן למטה, איפה שסימנתי באדום, יש לנו את הקטגוריות השונות. אז כרגע אנחנו כאן בקטגוריה הראשונה, בפגישה וצ'אט. וכאן בהמשך יש לנו meetings, ושם אתם תראו את המזהה האישי שלכם, את ה-meeting ID, שתוכלו לתת אותו לאנשים אחרים, והם יוכלו להתחבר לפגישה שלכם. ויש לנו כאן גם את כל מה שקשור לאנשי הקשר, וכאן בצד בסוף יש לנו settings. אז זה בגדול המבנה של האפליקציה. בואו נחזור כאן למעלה, ועכשיו אני אלחץ על הכפתור הכתום, על יצירת פגישה חדשה. ברגע שלוחצים על יצירת פגישה חדשה, מגיעים למסך הזה. כאן אתם יכולים לקבוע האם הווידאו יהיה פעיל כשאתם עושים פגישה. האם להפעיל את המצלמה של הטלפון. האם יראו אתכם או לא יראו אתכם. ודבר נוסף שאתם יכולים לקבוע כאן, האם להשתמש תמיד במזהה האישי שלכם, שהוא מופיע כאן, שכרגע הסתרתי אותו. אז תקבעו את ההגדרות שמתאימות לכם ותלחצו כאן על Start a Meeting כדי להתחיל בפגישה. וזה מה שמקבלים כשיוצרים פגישה חדשה. כאן למעלה יהיה לכם את המזהה של אותה פגישה. זה יכול להיות מזהה רנדומלי,
מזהה שמשתנה כל הזמן, כל פגישה, ואם הגדרתם קודם שאתם רוצים שזה יהיה המזהה הקבוע, אז זה יהיה המזהה הקבוע שלכם. אז אם אתם רוצים לתת אותו למישהו, שהוא יצטרף לפגישה שלכם, אז זה יופיע לכם כאן למעלה. ובכל השטח הזה, אם הפעלתם את המצלמה, יראו אתכם. בדוגמה שלי לא הפעלתי את המצלמה, ולכן מופיעה לי כאן תמונת הפרופיל של החשבון. וכאן למטה יש לנו את הפעולות העיקריות. ושוב, זה דומה מאוד למה שראינו בזום במחשב. אז יש לנו כאן את המיקרופון, יש לנו את המצלמה, שכמו שאמרתי, אצלי כרגע היא לא פועלת, ואתם יכולים לראות שיש עליה קו אלכסוני. אם אני ארצה להפעיל אותה, אני אלחץ כאן על סמל המצלמה, ואז יראו אותי. וכאן יש לנו את כפתור share, את הכפתור הירוק, שמאפשר לנו לשתף קבצים מהטלפון. אז אפשר למשל לשתף תמונה, או מסמך, או לשתף קבצים שקיימים לכם בשירותי אחסון, כמו למשל בוקס, או דרופבוקס, או גוגל דרייב, או וואן דרייב, אוקיי? יש לכם כאן המון אפשרויות. שימו לב שאתם יכולים גם לשתף איזושהי כתובת של אתר מסוים, או סימניה, אתר שקיים לכם במועדפים, או בסימניות, או לשתף את המסך שלכם. אז אלו כל אפשרויות השיתוף כאן באפליקציית זום. בואו נעבור לכאן, ללחצן של המשתתפים, לסמל הזה. אז כאן יש לנו את כל המשתתפים שנמצאים בפגישה. כרגע כתוב לי כאן רק אחד כי זאת רק אני. אבל אם יצטרפו עוד אנשים, אז הם יופיעו כאן ברשימה. גם כאן אפשר לנהל את המשתתפים. כאן למטה יש את האפשרות לנהל שיחה, להתכתב בצ'אט עם המשתתפים. אפשר לשלוח הודעה לכולם, או לשלוח הודעה אישית למשתתף מסוים. אפשר גם להזמין אנשים לפגישה ישירות מכאן. אני יכולה גם להשתיק את כולם, או לא להשתיק אותם, ולתת להם לדבר. אז זה לגבי ניהול המשתתפים. וכאן בצד יש לנו 3 נקודות. כאן אני יכולה לנתק את האודיו, את הסאונד, ובנוסף יש לי הגדרות של הפגישה. אלו ההגדרות של הפגישה. כאן אתם יכולים לעשות התאמה אישית של הפגישות. אפשר למשל לנעול את הפגישה, ואז מי שיצטרף יצטרף, ואם אנשים נוספים שיש להם הזמנה ירצו להצטרף, הם כבר לא יוכלו, כי הפגישה נעולה. אפשר גם לנעול את האפשרות של שיתוף, שרק הבן אדם שיצר את הפגישה יוכל לשתף מידע, ולא המשתתפים. פעולה נוספת שאפשר לעשות זה להשתיק את כולם כשהם מצטרפים לפגישה, שיש שקט. כדי להבין יותר טוב את כל העניין הזה של הפגישה, תחשבו על זה ממש כמו אולם הרצאות, שיש מרצה ויש משתתפים. האם אתם רוצים שהמשתתפים ייכנסו וידברו ביניהם ויעשו רעש ויהיה הרבה רעש וקצת בלגן, או שכולם יהיו בשקט? פשוט להשתיק אותם. וכמובן שכשתרצו תוכלו לבטל את זה ולאפשר להם לדבר. כאן בהמשך יש איזושהי הגדרה, האם להשמיע צליל כשבן אדם מצטרף או עוזב את הפגישה, וכאן למטה זה הגדרות שקשורות בצ'אט. האם המשתתפים יוכלו להתכתב אחד עם השני, האם כל אחד יוכל לכתוב לכל אחד בצ'אט, יש לכם כאן כל מיני הגדרות. אז אלו הפעולות שאפשר לבצע בפגישה. שימו לב שבמהלך הפגישה, הסרגל הזה כאן למטה יכול להיעלם. כדי להציג אותו עוד פעם, לוחצים על המסך. פשוט לוחצים עם האצבע. אז בואו נגיד שעשינו פגישה, ואנחנו רוצים לסיים אותה. כאן למעלה יש לנו את כפתור End. אז ברגע שאנחנו לוחצים עליו, אנחנו בעצם מסיימים את הפגישה. כאן יש לנו 2 אופציות. עכשיו, אם אני הבן אדם שיצר את הפגישה, ואני רוצה לעזוב אותה, ואני אעשה כאן Leave Meeting,
אני אצטרך למנות בן אדם אחר בתור המארח של הפגישה, במקומי. אני אעזוב את הפגישה, ויהיה בן אדם אחר שבעצם יהיה המארח, והפגישה תמשיך. הם ידברו ביניהם והם יעשו מה שהם רוצים. אבל אני כבר לא אהיה בפגישה. אז זאת אפשרות אחת, לעזוב את הפגישה. אפשרות שנייה, זה לעשות end meeting, לסיים את הפגישה לגמרי, אצל כולם. אז ככה יוצרים פגישה חדשה ומתנהלים בה. ועכשיו נעבור לכאן לכפתור join. הצטרפות לפגישה קיימת, לפגישה של מישהו אחר. זה המסך שמופיע. אפשר להקליד את המיטינג ID של הבן אדם שיוצר את הפגישה, ואם קיבלתם איזושהי הזמנה, אז פשוט לוחצים כאן על הלינק הזה. וכאן יש לכם את כפתור ההצטרפות. ובואו נמשיך ונעבור לכאן לתזמון פגישה. כאן יש את כל ההגדרות לקבוע פגישה עתידית. אפשר לקבוע תאריך ושעה, אפשר לקבוע אזור זמן, ואם אתם רוצים שזאת תהיה פגישה קבועה, למשל פעם בשבוע, אז אתם יכולים לקבוע את זה כאן, פגישה שחוזרת על עצמה. כאן יש לכם אופציה האם להשתמש תמיד במזהה האישי שלכם, שזה יהיה מזהה קבוע. אתם יכולים גם לקבוע אם תהיה לפגישה סיסמה או לא תהיה לה סיסמה, וכמובן שבהמשך יש הגדרות נוספות. אז תעברו על כל ההגדרות, תקבעו לעצמכם את מה שמתאים לכם, ואל תשכחו ללחוץ כאן למעלה על כפתור דן, כדי לשמור את כל מה שקבעתם. אז זה לגבי תזמון פגישות. ובואו נעבור לכאן לפעולת שיתוף מסך. זה מה שמקבלים כשלוחצים על כפתור השיתוף מסך. אתם צריכים להקליד כאן את המזהה של אותה פגישה שבה אתם נמצאים. אם זאת פגישה שאתם יצרתם, אתם צריכים להקליד כאן את המזהה, את המיטינג ID שלכם, של הפגישה שלכם. ואם אתם נמצאים בפגישה של מישהו אחר, אם הצטרפתם לפגישה של בן אדם אחר, ואתם רוצים לשתף את המסך שלכם בפגישה שלו ולהראות לו משהו, אתם צריכים להקליד את המיטינג ID של אותה פגישה, של הפגישה שבה אתם נמצאים. וככה תוכלו לשתף את המסך שלכם. עכשיו, יכול להיות שתקבלו הודעה כזאת שבעצם האפליקציה מבקשת הרשאה. הרשאה כדי להמשיך בתהליך. אז אם ההודעה הזאת מופיעה, פשוט תלחצו כאן על גוטית וממשיכים בתהליך. כאן יש הודעה נוספת שיכולה להופיע לכם. אז גם אותה תאשרו ותלחצו כאן על כפתור התר. בואו נעבור כאן למטה להגדרות. וכמו שאמרתי, כאן יש הגדרות לגבי החשבון שאיתו התחברנו, לגבי הפרופיל שלנו, ויש גם הגדרות לגבי אנשי הקשר, הגדרות לגבי פגישות, והגדרות לגבי צ'אט. אם תלחצו על כל אחד מהם, תקבלו הגדרות נוספות. כרגע אני רוצה להראות לכם שכאן למעלה יש חץ קטן, ואם לוחצים עליו, אז מגיעים למסך הזה. ואם גוללים עד למטה, אז כאן אפשר להתנתק מהחשבון. וכמובן שאפשר להתחבר אליו עוד פעם, כמו שהראיתי בהתחלה. להתחבר עם הפרטים שלכם. אז זה היה הסרטון על אפליקציית זום, הראיתי לכם איך להתקין אותה ואיך להשתמש בה, הראיתי לכם את הפעולות העיקריות. אני מאוד מקווה שזה יעזור לכם, מקווה שנהניתם. אם אהבתם תעשו לייק, תשתפו עם אנשים נוספים, ואל תשכחו להירשם ולהפעיל את הפעמון, כדי שתקבלו הודעה על כל סרטון חדש. תודה רבה שצפיתם, שיהיה לכם יום נפלא, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא.